ערב טוב לכל צופי המגזין. נתחיל את המגזין בחורשה, טקס נטיות מסקרן שהתקיים בשיתוף עם חברים שלנו מצ'כיה. בבקשה. ביום אביבי נהדר אחד, עליתי לחורשה לצלם טקס נטיית עצים. לא נשמע מוזר וגם לא חורג מההיגיון לשתול עצים בחורשה, אבל היו הרבה הפתעות בטקס הזה. הגיעו כמה עשרות אנשים מבוגרים מצ'כיה לשתול כאן עצים ביער שלנו, יער מסריק. האנשים מצ'כיה באו היום, זה בעצם הבנים של התורמים משנות לפני שנות ה-30, שהם יחד עם קבוצת ביברכה, הם תרמו את הכסף, וביברכה והקיבוץ שתלו פה את יער מסריק. כל המבוגרים האלה הם שייכים לקבוצה של ידידי קק"ל בצ'כיה, רובם יהודים, לא כולם, ובעצם הקק"ל רצו לעשות כאן טקס נטיות, רצה להתחבר אליהם גם לט"ו בשבט שקצת הוקדם וגם לתאריך יום הולדותו של תומאס מסריק, וזה האירוע שאנחנו רואים, שהוא בשיתוף של קק"ל ארגנו, אנחנו סייענו, וגם חברים מהשגרירות שאנחנו איתם בקשר די הדוק הגיעו לפה. Not only we are the embassy of the Czech Republic, but many people in the world are aware of tremendous effort of the Jewish people made in turning the desert into a blossoming garden. ברכות של קק"ל ושל קק"ל צ'כיה ושל שגרירות צ'כיה בישראל ושל ראש המועצה וילדי גן אילן שבניצוחה של רוחה לרוקדין, והאורחים מצ'כיה מאוד מתרגשים, וכל האווירה ממש עושה חשק לשתול עצים. Thank you, because to sit with you and see the youngsters, the kids, it's for me very exciting, and I hope that we will meet each other in future every year. האורחים אומרים תפילה מסורתית צ'כית שנהוגה בארצם בעת שתילת יערות. Pohled z výše své svátosti na nebesí a požehnej svůj národ Izrael. Já bych a teď se má rozrušit. Ne, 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 protože tam ošlo. For us, it's a great thing, I mean, for the embassy of the Czech Republic and for the Czech people to have such a close relation with Kibbutz Arit. Yeah. We are very proud, actually, that this kibbutz was founded by the Jews coming from Czechoslovakia. And, of course, by the fact that there is a place connected with the first Czechoslovak president, Tomáš Garrigue Masaryk. I mean, the Masaryk forest we are meeting now at for the tree planting ceremony. This place symbolizes not only the deep Czech-Israeli friendship we have got, but also the democratic values the President Masaryk was and our both nations are committed to. So that's something we are really proud of. And we are grateful to the representatives of the kibbutz and to the volunteers here helping to preserve the place. זהו, ואני מקווה שזה חלק מתוך הפרויקט של השיקום. כל פעם הם עושים עוד חתיכה, כבר ראינו את השבילים, יש כאן אבן פינה כזאת שמסבירה את העבר, יש כאן מקומות חנייה והנגשה, שולחנות פיקניקים, והם לאט לאט יעברו עוד ועוד תחנות ויעבו את היער ויוסיפו עוד שולחנות פיקניק. מדובר גם על מסלולי אופניים באיזשהו שלב, ואנחנו מבחינתנו כמה שיותר שיתופי פעולה עם חברינו הצ'כים הטובים. יופי של שיתוף פעולה בין המתנדבים מצ'כיה לקק"ל ולקיבוץ שריד, והידד לצאצאים של הצ'כים בשריד. עכשיו נעבור לכתבת ארכיון 1999, רוחלה בן יוסף, כבר גננת ותיקה 20 שנה, מספרת על פורים של ילדים. פורים, פורים, רבותיי, גבירותיי, אנחנו בענייני פורים, ואני עוד זוכר איך אני הייתי בגן אילן, אז היה נקרא גן ענת, והייתי מחופש לשוטר. אבל היום זמנים שונים, ואנחנו נמצאים פה עם רוחלה בן יוסף, שהיא הגננת מספר אחת בגן אילן לפחות,
אם לא בשער, רוחל, לפני הכל, כמה זמן את כבר עובדת בגן אילן? בגן אילן, בשנת 2000, זה יהיה בדיוק 20 שנה. אין ספק, כל הכבוד, ואנחנו רוצים לשאול אותך לגבי הפורים של הילדים. תספרי לנו קצת איך היה ומה זה הפורים הזה של הילדים, האם זה באותה מתכונת כמו שאנחנו זוכרים, ובכלל. קודם כל, פורים זה החג הכי אהוב על הילדים. כבר 3 שבועות לפני החג, אנחנו מתחילים להתכונן. זה לא אומר שהם לא מדברים על פורים כל השנה ולמה הם התחפשו, זה ממש שכל השנה חושבים רק על פורים. עכשיו, עיקר, לדעתי, עיקר החג הוא בעצם ההכנה לקראת הפורים. זה כל מה שקשור להכנות וליצירת המסכות, וכל העולם שסובב סביב זה. ובעצם החג עצמו זה השיא, שאז הם באים מחופשים, אבל בעצם החג עצמו הוא לפני החג, לפני הפורים. אני חושבת שהמתכונת שאנחנו לפחות חוגגים בגנים, מתכונת מאוד טובה, היא לא מלחיצה, היא נותנת אפשרות לכל ילד להשתלב איפה שהוא רוצה. זה מתכונת של תחנות שהיום הוא זורם, אין איזה לחצים מיוחדים, כל אחד יכול להתחפש, יכול גם לא להתחפש, בדרך כלל רוב הילדים מתחפשים. זה איזושהי מסורת שעם שינויים קלים היא חוזרת על עצמה לדעתי כבר כמעט 20 שנה. יש פתיחה, יש אמצע יום ויש סוף, ואני חושבת שזה מה שמתאים להם. עכשיו, איך מסתדרים הילדים שהם תושבי שריד עם ילדי חוץ, וכמובן איך זה משתלב אחר כך בחדר אוכל עם הילדים היותר גדולים? קודם כל, השילוב בכלל של ילדי חוץ עם ילדי שריד בעיניי הוא פנטסטי. הם בעצם משותפים לכל דבר. לפעמים אני מרגישה שילדי החוץ הם ילדי שריד לכל דבר. הם הולכים לקולבו ולמרקולית ולכל השליחויות שרק אפשר, ומרגישים פה ממש בני בית. גם ההורים של ילדי החוץ מאוד יודעים להעריך את העבודה, והשילוב עם ההורים הם גם כן, הם כל כך יודעים להודות, הם כל כך, לפחות בפורים האחרון, הם באו להגיד לי תודה רבה וכמה שהם נהנו, ואיזה יופי ואיזה מתכונת טובה, ורק מילים טובות. טוב, בהחלט אפשר להתרשם שהיה פורים מוצלח, ואנחנו מקווים שעם הפרטה או בלי הפרטה, הפורימים של הילדים ושל המבוגרים ימשיכו להיות מוצלחים, ובואו נראה למה התחפשו ילדינו השנה. מסורת ההצגות ילדים בפורים נמשכת. קפצתי לחזרה הגנרלית כדי לשמוע הכיצד ואיך קורה הנס הזה. בבקשה. היה קשה להפיק את ההצגה הזאת? לא, האמת שהגעתי לזה כשהכל היה, או לא הכל, היה תפור, וזו מסורת באמת ארוכת שנים, אני חושבת שהיא מאוד מאוד יפה, חשוב מאוד לשמור עליה. ובסך הכל, כל מי שנענה ונענו הרבה אנשים לעזור, והם רק נהנים מזה. כל מי ששותף, נהנה.
מי כתב את הטקסט? את הטקסט כתב עדי רוזן, גם לפני שנה, אולי גם לפני שנתיים, אני לא יודעת, לא זוכרת. ותוך כדי יש הרבה אילתורים. מי מביים את ההצגה? בימה יעל פרסאי, שגם משחקת את אסתר. איך זה לביים הצגה בשריד? זה ממש ממש כיף, זה יסמין ואני עשינו את זה ביחד. היה ממש כיף וגם קצת קשה, כאילו לעשות את שני התפקידים, אבל היה כיף. ואם אהבתם את הסטורי שלי על השמדת העם היהודי, אז תעשו לי לייק או שייר, ובראש! אחשוורוש הוא אתר, חרבונה, יסמין, ויש עוד שחקנים. איך כל שנה על אותו טקסט פחות או יותר מצליחים לעשות משהו אחר? מילה אחת, יצירתיות. זה פונה לקהל המבוגר או שבעיקר לילדים? אנחנו אומרים שזה הצגה לכל המשפחה, שגם מאוד מאוד מנסים להתכוונן לילדים, וגם מנסים להכניס בדיחות למבוגרים, שיהיה כזה מצחיק. אני רוצה פה להזכיר לכולם, יום שישי הבא יש לנו פורים טיפי שרית! מי שלא שם, לא כאן!